בסימנה טבע בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ברוך השם, שמחה גדולה יש לנו לפתוח ספר בראשית, התחלה חדשה. יש מהמפרשים, אחד הרבנים אמר לי פעם, שהייתי בחוץ לארץ, כל שנה הוא לומד מפרש אחר על התורה. ככה הוא יעבור בכל ימי חייו על רוב המפרשים, לפחות העיקריים. הספורנו, הציוני, רשי, הרמב"ן, המפרשים העיקריים על התורה, וזה דבר מבורך, מי שיכול לעשות את זה, תבוא עליו ברכה, אבל לא משאיר את זה ככה. לוקח עת, לוקח סרגל, מרקר, כותב את הדברים העיקריים, שככה החומש שלו, אני ראיתי חומש שלו כזה עובי. כל חומש, כזה עובי. למה? אתה רואה מישהו שהוא אוהב את התורה. מישהו שרוצה לדעת הציווי האלוקי. אז נכון שלא פוסקים הלכות מהחומש. עד רבה, מרשה כותב יותר מזה במסכת סוטה בדף כף ב', מרשה כותב, מי שפוסק מהשולחן ערוך נקרא בכלל מנבלי עולם. אפילו שולחן ערוך אנחנו לא יודעים ללמוד. צריך ללמוד מאיפה הסוגיה באה, במה מרן מדבר. אם אתה לא לומד בית יוסף, אז זה קשה. יש כבר מאחרונים שכתבו שהיום שיש לנו נושא כלים על השולחן ערוך, כמו המגן אברהם, התז, כל המפרשים הבעירי טב, כל המפרשים על השולחן ערוך, אפשר ללמוד שולחן ערוך עם מפרשים. אבל על כל פנים, אתה רואה מכאן שהגם שאנחנו לא פוסקים הלכה ישירות בלי לדעת מקורות, אבל הציווי האלוקי, רצון התורה, הדבקות בבורא, זה רק על ידי אתה לומד את הפסוקים, אתה לומד את הרצון האלוקי. כמו שאמרו חז"ל, רצונך להכיר את מי שאמר והיה עולם, למוד אגדה שמתוך כך אתה דבק בו ויודע את דרכיו. אז אין לנו יותר אגדות אמיתיות, אותנטיות, מפי הגבורה, כמו החומש. ולכן מי שיכול לקחת על עצמו דרך חדשה בראשית, דרך חדשה ללמוד כל שנה מפרש אחר, תבוא עליו הברכה. הספר הזה ספר מלא וגדוש בעבודת השם, מצוות כמעט ואין בו. מה יש לנו? מצוות פרו ורבו בפרשה של השבוע, גיד הנשה, פרשת וישלח. זהו, איזה עוד מצוות יש? ומילה בפרשת לך לך. חוץ מזה אין. רוב המצוות התנקזו לספר דברים, לספר שמות, יש שם פרשת משפטים, קדושה, כי תצא, קדושה, אבל כאן אין כמעט הרבה מפרשים. אבל מה יש כאן, מה שאין שם, יש כאן דרכי אבות, שיחת אבות, יש כאן אהבת השם, יש כאן המקור מאיפה באנו. דע מאין באת, ממילא תדע לאן אתה הולך. כשאתה רואה מאיפה בן אדם בא, מה המקורות שלו, מי ההורים העצומים האלה, איך אומר המדרש, בזכות הערים שהם ההורים שלנו, בזכות הגבעות שהם האימהות שלנו. אתה רואה איזה קדושה, איזה פרישות היה לאברהם, ליצחק, ליעקב, אפילו לנוח, כמה הקדוש ברוך הוא אהב אותם ועשה להם כאלה אותות וניסים ומופתים, שאתה מבין מעשה אבות סימן לבנים. אם אתה רואה אומה כזאת יקרה שעושה כל כך הרבה חסד כמו עם ישראל, לא ראיתי דברים כאלה. חבל שהעיתונות כל כך עושה הסנאה ליהודי, ליהדות. חבל. העיתונות והתקשורת, ושונאים את השם ואת משה עבדו. חבל, חבל. התורה כל כך יפה, ובתוך הדת יש זרמים כל כך אמיתיים. יש את המיעוט הרועש, השקרנים, הרמאים, הנחשים שמתלבשים כמו דתיים. אבל כמה טוב יש. כמה גמילות חסדים יש. מה, היה דבר כזה בעולם של חלוקה של מזון כמו בראש השנה פה? אנשים באו עם העגלות, עגלות, לאסוף אוכל לילדים למשפחות שלהם חינם אין כסף. ממי זה בא? מהממשלה? ממי זה בא הכסף הזה? מיהודים אחרים, מיהודים אחרים. גמחים שיש כאן, יש גמחים, מה שאתה לא רוצה אפשר לעשות גמחים. הרבה גמחים יש של ריאות גינה, של כיסאות להשכרות, של סידורים, של ספרי תורה, בלי סוף. יש ישראל, וממי למדו את הכל אם לא מאברהם אבינו? ממי? יושב אוהלים וקורע את עצמו על התורה, אוהלים, שתי אוהלים, אוהל אברהם, אוהל יצחק, אוהל תורה שמכתב, אוהל תורה שבעל פה, הכל זה מאברהם אבינו, מיעקב אבינו. ממי למדנו למות על הקדוש ברוך הוא, אליך הורגנו כל יום, למסור את הנפש שלנו כמו עשרה אלה שדיברנו שבוע שעבר, עשרה הרוגי מלוכה שבראשה מעמד רבי עקיבא בן יוסף, בגמרא במסכת ברכות סמך א', במסכת מנחות חפתת. ממי למדנו להעמיד את עצמנו? או עבודה זרה או תמות, נמות ולא נעבוד עבודה זרה. נמות ולא נדבר עם נשים. הגמרא אומרת, עין דלת סנהדרין, ימות ולא ידבר איתה. ידבר איתה.
לא אמרו יעשה איתה עבירה, ימות ולא ידבר איתה. היום דיבור עם נשים זה עניין של מה בכך, מה יש בזה? מדובר, לדבר, למה לא? מה עשיתי? מה אני עשיתי? בסך הכל דיברתי. ימות אמרו ואל ידבר איתה, ימות ולא ישתחווה. זה גמרא במסכת פסחים דף חפאי, שלושה עבירות הכי חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. וכך נפסק שולחן ערוך יורד יעקב נ"ז סעיף א'. נו מה, ממי קיבלנו את הכוח הזה למות אם לא מיעקב, מיצחק אבינו שרצה, אמר לאבא שלו, עוקדן יפה שאני לא יזוז ויעשה מעצמי מום. ממי קיבלנו את הכוח הזה למות אם לא מהאבות הקדושים, אם לא מיצחק אבינו שהיה מוכן להעמיד עצמו כעולה תמימה על גבי מזבח? אתה רואה מכאן שכל זה, הכל נרמז בספר הזה, ספר בראשית. האמונה שלנו יונקת משם, הראשית שלנו שנהיינו גמולי חסדים זה מאברהם, שאנחנו מוכנים למות בשביל השם יתברך זה מיצחק, שאנחנו מוכנים להעמיד עצמנו באוהלה של תורה זה מיעקב אבינו. וגם האימהות, איך יש לאישה כוח לחסות הראש שלה? השיער שלה זה הדבר הכי יפה שלה, זה הביטחון העצמי שלה, זה מה שמכסה ומכסה על כל המומים האחרים. איך אישה יש לה כוח ללכת בצניעות ולחסות את עצמה? ובדיוק הפוך, הרי זה הפך טבע אישה. גמרא בירושלמי אומרת, מתוך תשחצניות הן שלפה ומחוויה לחברתה. יש פרק שלם במה אישה יוצאה, מסכת שבת. למה הפרק שלם הזה? למה? אומר הירושלמי, מתוך תשחצניות הן שלפה ומחוויה לחברתה, ועלולה לעבור 400 ברשות הרבים. פרק שלם. אישה אוהבת להרגיש שהיא הכי טובה. ככה זה נשים, רוצה להרגיש הכי טובה, הכי מוצלחת, הכי יפה, היא חייבת לקבל את זה בבית. אם אתה לא תפמפם לה שתי בערב, איזה יפה, איזה אוכל, איזה בית, איזה שתי בערב, באמת אבל, לא, שזה לא יהיה מלוקק, שזה לא יהיה צבוע, שיודעים מתי זה סתם מס שפתיים, ומתי זה בא מעומקה דליבה. אם לא, היא תלך, תחפש את זה בחוץ, היא כמו ירח, אין לה השמש, אין לה אור, אינה מהשמש. אתה חייב לפמפם אותה בחוץ. אמר לי איזה אחד במיאמי, אמרתי לו, בוא אולי תקנה לאשתך איזה פרחים תביא לה. הוא אומר לי, אם אני קונה לפרחים ומביא לה, היא שואלת אותי מה עשית. אמרתי לו, אוי לא, שהגעת למצב הזה שכבר חושדים אותך אם כבר אתה עושה משהו טוב. לכן, אתה רואה מכאן שאת כל היכולת הזאת להיות צנועות, הם קיבלו מהאימהות הקדושים. האימהות הקדושות. יש יותר צנועה משרה אימנו? היש שרה אשתך בגאולה עם הפאה? איפה היא מסתובבת? משה, אתה מת על זה, על הקטעים האלה. אתה מת על הקטעים האלה. אתה חי על זה. עם הפאה גולשת. זהו. הולכת עם הרולים שלה בגאולה. היש שרה אשתך בסנטר וואן? באוהל. באוהל שרה אשתי. זה העניין. איפה האישה נמדדת? בצניעות שלה אשתך, אם היא בירקתי ביתך, היא כגפן פוריה. אבל אם היא לא בירקתי ביתך, ווילי ווילי. מה אמרו במערבה, דף חית ברכות, מצא או מוצא? אמרו המפרשים, מצא אישה מצא טוב. מוצא אני את האישה מר ממוות. למה? זה לשון הרע. חפץ חיים מדבר על זה הרבה. אבל בפשט שלה, ברמז של הדברים, מצא, אם פעם אחת מצא אותה, היה לו צריך לחפש אותה, אדם מחזר אחר עבדתו, ככה הגמרא אומרת, ממילא אדם צריך לחפש אחרי אשתו, אין דרכה של האישה לחזר אחר עבדתה, אלא האיש נקח ממנו צלע, הנה בפרשה של השבוע, אז אתה תחזר אחריה, מצאת אותה פעם אחת, הכנסת אותה לבית שלך, סלמת, זה מצא טוב, אבל מוצא, כל הזמן מוצא אותה במקום אחר, פעם בבלומפילד, פעם בדיזנגוף, פעם בתל אביב, פעם, כל פעם מוצא, מוצא מחדש, זה מוצא אני את האישה מר ממוות. ראיתי באחד הקדמונים שמביא שאם אין לו מרור בשולחן של פסח ולא יכול להגיד מרור זה על שומה, מצביע על אשתו ואומר מרור זה על שומה. אם חמתו עוד יותר טוב. כן, אבל יש חמות טובות, נגיד חמתי נשמה טובה, אבל נגיד לא, היא באמת נשמה טובה. יש חמות טובות ויש חמה עליה נאמר עד שתשקע החמה, חמתו בערבו. אבל יש מצביע, ולמה מצביע על האישה ואומר מרור זה על שומה? כיוון שממררות את חייו, על שם הפסוק מוצא אני את האישה מר ממוות, על זה אומר מצביע עליה. אבן עזרא אמרתי לכם כמה פעמים שכותב שמצאתי שאישה יוצאת שלוש פעמים, זה הכל. פעם אחת מאוויר העולם, מרחם אמה לאוויר העולם, פעם שנייה מבית אביה לבית בעלה, פעם שלישית מבית בעלה לבית הקברות. יותר מזה לא הייתה יוצאת בכלל. היום איפה? מה שרוצות עושות, ואוי ואבוי אם תדבר.
הם השולטות. מה נעשה? עמי, נשים משלו בו. ולא רק נשים באמת, יש אנשים שמתנהגים כמו נשים. אומרת הגמרא בסוף קידושין פי ב' וגם בבא בתרא ט"ז עמוד ב', אוי לו מי שבניו בנות. אוי לו מי שבניו בנות. יש הרבה כאלה, מי שלא מניח תפילין, כמו בת. מי שלא שומר שבת, הוא כמו בת. אין לה כוח, לא בא לי. כתרת, לא רוצה. לא בא לי. מה, אתה נקבה? אתה צריך להיות כמו גבר שמתגבר על היצרים שלך. לא בא לי לקום, תקום. לא בא לי לשתוק עכשיו לשון הרע, אתה תשתוק. זה גבר שהוא מתגבר. אבל אוי לנו שהם נשים משלו בנו. עמי, ישאל במקלו ואין נשים משלו בו. נגמר, ממשלה חדשה, ואלה כל אלה הביתה. מספיק, מספיק. אל תדאג. אל תדאג, העיקר תשים את המסכה משה, אל תדאג, זה מה שיציל אותך ממלך המוות, זה הכי חשוב. בכל מקרה, הפרשה הזאת, פרשת בראשית, היא מדבר עליה, על אדם הראשון. כל הפרשה מתנקזת רק בו. פרשת נוח מדבר, קיבל גם נוח פרשה אחת. אברהם קיבל שלוש פרשות. פרשת לך לך וירא חיי שרה בסוף חיי שרה וימות אברהם בקריית ארבע אי חברון. בתחילת הפרשה אשתו מתה, באה לבכות את שרה ולבכותה, לקבור אותה. בסוף הפרשה הוא מת. הוא קיבל שלוש פרשיות. יצחק מקבל פרשה אחת בלבד. תולות, רוב הפרשה מדברת עליו. והכל השאר יעקב אבינו, ויצא, וישלח, וישב, ויחב, ומכה, הכל, הכל יעקב אבינו. למה? כי עיקר האומה שלנו נבנית על ידו. אברהם היה בו קצת סיגים. מצד הסיגים שלו לקח אותו ישמעאל. לכן ישמעאל אמרו פעם, היום אני לא יודע, או מכניסי אורחים, ערבים היום. מכניסי אורחים, זה, אולי בדואים פעם, אני לא יודע, אני לא ראיתי שם. שהמוסלמים מכניסי אורחים ואוהבים, כן, יכול להיות. אז זהו. כן, אז היה המוסלמים, ככה היו הערבים הישמעאלים, הם היו מכניסי אורחים, היו השיגים של אברהם, לכן הם באו מצד החסד. לעומת זאת, השיגים של יצחק היה מצד הגבורה, זה יצא ממנו עשיו. אבל יעקב אבינו הוא כלי לשלמות, הוא החסד המזוקק, כי יצא ממנו ישמעאל, הוא הגבורה המזוקקת, כי יצא עשיו. כל הזיקוק הזה של חסד וגבורה נקיים התחברו ביעקב, ולכן אנחנו, האומה הזאת היא אומת ישראל על שם יעקב אבינו, כי אנחנו הנקיים, המזוקקים שבאומות. לכן רוב הפרשיות לקח אותם יעקב אבינו עליו השלום. יש לו מעלה גדולה. פעם שאלו את החזון איש, הנה עכשיו בין הזמנים, צריך אדם ללמוד כמו שהוא לומד בישיבה? או אפשר להוריד קצת, אתה יודע, קצת לנפוש, מה יש, ביטולה זה קיומה, מנחות צדיק ת'. האם צריך ללמוד כמו שלומדים בזמן, בישיבה, או אפשר להוריד? אז החזון איש אמר להם, לא צריך להגזים, אפשר להוריד, מספיק 12 שעות, לא צריך יותר מזה, 12 שעות זה מספיק. אתה מבין? ממי הוא קיבל את זה? מיעקב אבינו, שהיה אשתם יושב אוהלים. נו, המילה הזאת שפותחת את התורה בראשית, כל העולם כולו רמוז בתוך המילה הזאת. והמילה הזאת בראשית, כתבתי במרכבות ארגמן על התורה, שיש בה רמז איך זוכים לגדול בתורה. ב' זה ביטחון בהשם. תבטח שהוא יושיע אותך. אם אתה מתחיל להבין משהו, לזכור, להבין לאורות, לשעה, לדורות, אל תחשוב שכוחך ועוצם ידך עשו לך את החיל הזה. אם לא הקדוש ברוך הוא פותח לך את ארובות השמיים, אתה לא מבין מילה אחת. הוא מלמד אותך. אומרת הגמרא ו' עמוד ב' מגילה, להוקמי גרסה סייעתא מנשמיא. אם אתה רוצה לזכור את הלימוד, אתה צריך סייעתא דשמיא. אומרת הגמרא סוף מסכת נידה, דף ע' עמוד ב', שאלו אנשי אלכסנדריה של מצרים, את רבי יהושע, מה יעשה אדם ויחכם? איך נהיים חכמים? אמר להם, ירבה בישיבה ויבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו, שנאמר כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. אל תחשוב שהחוכמה זה בא לך. ברגע אחד כממרה הוא לוקח לך את כל החוכמה הזאת, ואז נשאר אדם כמו להבדיל נבוכדנצר, היה מדבר, ברגע אחד נהיה כלב התחיל לנבוח. ככה בן אדם יכול, לכן צריך בית זה ביטחון, רש של בראשית, רב. צריך אדם לעשות לו רב. וישאל אותו, וההולך בדרך יחידי הרי זה מתחייב בנפשו. מי שאין לו רב והוא סומך על השיקולים של עצמו, רוב הפעמים אתה נוגע בדבר. יש הרבה פעמים אנשים מתקשרים לשאול אותי שאלות, אז הוא עונה על התשובות כבר ואומר לי נכון, אז למה אתה שואל? כבר ענית ופסקת לעצמך, אז מה אתה שואל אותי בנכון? שאלת שאלה ותשתוק. לא, הוא אומר, לא, אבל אני רק אגיד לרב מה נראה לי.
ואז הוא מתחיל לסובב אותך ולהגיד, ונכון מה שאמרתי, נכון? ומה אתה מחכה שכבר אני אגיד לך שזה נכון או לא נכון? אז אל תגיד, ממה אתה רוצה? יש אנשים חושבים שהרב זה רק הגושפנקה, החתמתי אותו, יאללה, הנה, הוא אמר נכון, נגמר, זהו. זה לא עובד ככה, אתה רוצה לעשות מה שהשם רוצה. תמיד הרב שח עליו השלום היה אומר, מה שאמרתי באב האמינה, זה ההלכה הנכונה. אחר כך הסבירו לי, תשמע, אבל הרב, אבל הוא חולה, אבל הוא ככה, אבל הוא ככה. מה ששיניתי את זה, זה לא רצון השם. מה שאמרתי באב האמינה בהתחלה, זה מה שהשם נתן לי בראש, זה ההלכה הנכונה. לא סיפרתי לכם פעם שמישהו התקשר אליי, שואל אותי הרב, זה מותר או אסור? אמרתי לו, אסור. הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן, מה, זה רמב"ם בשולחן ערוך מפורש, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, אולי בכל זאת... אמרתי לו, מה בכל זאת? מה אתה רוצה שחפש צעיר לעזאזל, ללך במקומך לגיהנם? אמרתי, אסור, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, וואלה, אתה כבר הרב השביעי שאומר לי שזה אסור. יא חביבי, אני אומר לכם, כל פעם אני מספר את הסיפור הזה, אני מזדעזע מחדש. גם צריך שיהיה רב, רב ירא שמיים, מורה הוראות, יש כאלה נותנים מוסר ואין להם שכל בהלכה. אתה רואה, כל המוסר שלהם שווה לכלום. כל המוסר שלהם, היה איזה רב אחד לפני איזה כמה שנים פה, אמר מי שיש לו אייפון לא יבוא לשמוע שופר, לא צריך לשמוע שופר, מה הוא עושה אצל הקדוש ברוך הוא? בא אליי אחר כך איזה בחור אחד בן 20 מתחזק, אומר לי הרב, אתה יודע, לא הייתי בבית כנסת השנה. אמרתי לו, למה לא הלכת לשמוע כל שופר? הוא אומר, שמעתי את הרב פלוני אלמוני, דווקא היה פה, הוא נותן פה שיעורים, שמעתי את הרב פלוני אלמוני שאמר שמי שיש לו אייפון לא ילך לשמוע כל שופר. אתם שומעים איזה מזעזע זה? מזעזע. למה? מי שיש לו מתק שפתיים זה אחד שהוא יודע לפסוק בהלכה? אם אין לו ראש קו ישר בהלכה, מוח נקי, צלול, פלס, אז גם המוסר שלו לא שווה. וכמה פעמים אנשים נותנים מוסר, גם כאן על הבמה הזאת, נותנים מוסר ונותנים הלכות רחוק מאוד מהשולחן ערוך, רחוק מאוד מההלכה. ושלחתי להם מכתבים ולא אהבו להפצתי. ממשיכים להגיד את הדברים שלהם. זה משהו אחר, אבל להגיד לו לא לבוא לשמוע שופר? היה איזה אחד בא בכותל, בוא תשמע מושך, אתה אוהב להידלק, בוא תשמע. אתה אוהב, בוא תשמע. היה אחד בכותל שהיה מניח תפילין לכל מיני, אתה יודע, כאלה אורחים, עם ישראל, עמך ישראל שבאו להתחזק. אז אמר לו איזה אחד, אז הוא קרא, תקדש לי כל בחוק פטר כל רחם, קרא את זה מהאייפון שלו. אז עמד שמע איזה אחד, התחיל לבייש אותו, לצעוק עליו, הבאת את התועבה הזאת לבית השם, אין לך אלוקים, ההוא מסכן עם ג'ינסים ורולים, מה אתה רוצה ממנו? יש לו ג'ינסים ורולים וקרסטות ועגילים, מה אתה רוצה ממנו? הוריד את התפילין, זרק אותם וברח מהכותל המערבי. מה זה ככה מתנהגים? נו מה, זה, תבין, יש אנשים אין להם שכל, שכל אין. אבל פאות יש, שטרמל, זקן, כמו של ההוא מסבא ג'פטו, ככה עד כאן, זקן יש, אבל שכל אין. יש דרך קירוב, לא דוחים אבן אחרי הנופל, לאט לאט, גם אתה, גם אנחנו כולנו בעלי תשובה, מה חזרנו ביום אחד, פתאום נהיה הרב עובדיה ביום אחד, אפילו שהוא לא בעל תשובה, אבל זה לאט לאט, כמו נונבה ועמוד בית מסכת גיטין, הגמרא אומרת שמה, שרבן יוחנן בן זכאי ביקש מטיטוס רופאים שירפו את רבי צדוק, איך ריפו אותו? לאט לאט, התחילו להגדיל את המאיים שלו, ככה זה עובד, צריך קצת שכל, גם לצעוק על הבמה הזאת, זה השיעורים האלה הולכים לכל העולם. להגיד מי שיש לו אף פעם לא ילך לבית כנסת, איפה שכל, איפה האחריות שלך, איפה האחריות שלך, אנשים שומעים אותך, על מה נעשה? יש גם כאלה, לכן בראשית ב' זה ביטחון, רש זה רב, לא כל רב, רב שיש לו שכל ישר בהלכה, תלך אחריו, גם המוסר שלו שווה, גם ההלכה שלו שווה. א', אמונה, כל מה שכתוב בספר הזה אמת, דף נ"ה מסכת שבת, הגמרא אומרת חותמו של הקדוש ברוך הוא בעולמו אמת, ולכן גם אם יראה לך, איך יכול להיות שהאדמה פתחה את פיה? איך יכול להיות שבא ונהיה לך הים נפתח לתריסר גזרים? אתה חייב לקבל את האמת ממי שאמרה. אם כתוב בתורה, כתוב בתורה. למה אין מערבין בדבש? אומרים בקטורת, ככל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו לשל השם. ומה אומרים אחר כך? כי התורה אמרה ככל שעור ולא תקטירו. אבל זה לא מה ששאלתי שהתורה אמרה. אני שאלתי למה אין מערבים בדבש? בוא תסביר לי למה. כי התורה אמרה ככל שעור, כי התורה אמרה. לכן...
תמיד אם התורה אומרת על העיני על הרסי מה התורה אומרת אמת מה כתוב כאן אמת השכל שלנו קטן מה שכתוב כאן זה נכון ואמיתי ושריר וקיים ואנחנו אומרים כל יום בקריאת שמה 15 פעם אחרי קריאת שמה של שחרית ויציב ונכון ואמת 15 חותמות חותמים על כל מה שקראנו בקריאת שמה שזה אמת 15 חותמות, יציב, אמת, נכון, קיים, ישר, נחמד, אהוב, 15 חותמות, כל מה שכתוב שמה. תלך בעצתי, נתתי עשב בשדך לבהמתך, לא תלך, ישמרו לכם פנפתי לבבכם וסרתם בעבדתם אלוהים אחרים, וישתחוויתם לב חרה, אף. לא צריך אלוהים אחרים רק פסל, אלוהים אחרים זה גם אינטרנט, אתה נכנס רואה איזה זימה ותואבה. אלוהים אחרים זה אתה הולך, דבר לשון הרע, זה גם, זה נותן כוח לסמך מהם, נותן לו סטן, כתוב, על פי שתיים עדים או שלושה יקום דבר. אז צריך לפחות שתי עדים. כשאתה סמ"ם בא להסתין לפני הבורא, הוא עד אחד. עד אחד מדבר על פלוני שהוא עבר עבירה. עכשיו סמ"ם לא מקבלים את העדות שלו בשמיים. למה? צריך על פי שניים עדים, מינימום שתיים. שפלוני מדבר לשון הרע, הוא הופך להיות העד השני. ראית איך הוא, יש לו אייפון, ראית איך הוא חילל שבת, איך הוא אפילו לא יודע את ההלכה? עכשיו, הוא אמר חילל שבת, עלה סמ"ם אמר, פלוני חילל שבת. אמרו לו, אבל אתה עד יחידי. לא, יש לי עוד אחד, גם סמי חתוקה אמר עליו שהוא מחלל שבת. ושתיהם מצטרפים, מתקבל את העדות, מענישים את פלוני, ואותך לא יכניסו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא, קוף ממתת מסכת שבת, קוף ממתת. כל מי שמענישים את חברו בגללו, לא מכניסים אותו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. תפתחו את הגמרא בתוספות במסכת בבא בתרא כ"ב. אז מה צריך את זה? זה גם נקרא עבודה זרה. ישמרו לכם פנפתי לבבכם. סרתם עבדתם אלוהים אחרים, השתחוויתם להם? חרה. מי צריך את זה? לכן א' של בראשית אמונה, שין של בראשית שבירת המידות, כותב הזוהר נסו, קוף למד א' עמוד ב', מי שיש לו מידות רעות של קנאה, של שנאה, של תחרות, של צרות עין, של חוסר פרגון, אחד כזה בחיים לא תמצא בו תורה אמיתית. יכול להיות יהיה לו הרבה תורה, כמו דואג ואחיתופל. ידעו כל חכמי ישראל לפנם כקליפת השדה. מה? אבל זה הכל תורה מצד הסיטחה אחרא. תורה אמיתית, תורה תאורה, תורה שמקובלת לפני שוכן מעונה, זה האדם שתיקן את המידות שלו. תוציא, תוציא, למה אנחנו לומדים פרקי אבות לפני שבועות? למה לומדים בשבעה שבועות בין פסח לעצרת פרקי אבות? תוציא, תוציא את כל הביוב, תוציא הכל, תנקה, תבריק. בראשית, תתחיל להיות בן אדם אחר, תתחיל להיות בן אדם עם שמש בלב, בן אדם שמח, קנה בית, מברוק, אני שמח עליך שקנית בית, שמח עליך נולד לך בן זכר, כן ירבו לך, ובאמת בלב שלם הוא אומר את זה, לא הוא אומר, נולד לו בן זכר, תראו אותי כבר חמש בנות, זה בן זכר, יאללה, לא! שמח בשבילו, למה לקחו לך משהו שלך? הגמרא אומרת במקורך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך ובשמך יקראו לך, דף מ"ז עמוד א' במסכת סנהדרין? מה, לא, מישהו ייקח לך משהו? דף ט"ז במסכת ביצה, קרוא כל המזונותיו של אדם כתובים לו מראש השנה עד ראש השנה? מה, מישהו ייקח לך משהו שמגיע לך? איפה ביטחון? איפה אמונה? כותב החזון איש, בספר המופלא שלו אמונה וביטחון, כותב שמה שרוב בני האדם צועקים אמונה אמונה, ביטחון ביטחון, וכשצריך להשתמש בזה הם לא משתמשים בזה, מתחילים לשאוג, איך עבד עליי? אני אראה לו מאיפה הדג, מה איך עושה ככה? אני אראה לו אם יש לו עסק, מה זה איפה? היי היי היי, ומי אמר לו כלל דוד? מי אמר לו כלל דוד? דף קופי מסכת שבת, מי אמר לו? לא השם שם לו? מה מישהו יכול לקחת לך אם לא נגזר בשמיים? וגם אם לקח לך ועשה לך עוול, למה מה? אתה לא היית חייב לו גלגול קודם? ואם לא היית חייב לו גלגול קודם, הלא אתה מן הסתם תחזור גלגול וגם הוא יחזור גלגול והוא יחזיר לך את זה. למה יש משהו נמרח אצל הקדוש ברוך הוא? שוקולד, יש אצלו שוקולד? אין שוקולד. סטנה שוויה, סחבק. חכה, לא גלגול זה, גלגול הבא. הכל נסגר, החשבונות נסגרים, לא יחסר ממך שקל. רק תהיה רגוע, תהיה רגוע, תבטח בבורא ברוך הוא שהכל אמת. לכן צריך אדם לשבור את המידות שלו ורק אז להיכנס לתורה. תראה שהמרחו שואל, למה בתורה לא כתוב פעם אחת אל תכעס? ואלו כעס, זה אחד העוונות הכי חמורות. הגמרא אומרת במסכת נדרים כ"ב, כל מי שכועס עוונותיו, בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. מי שיש לו כעס, כעס, חרון אף. יש אחד, מתפלל לפעמים אצלו בבית כנסת, איזה עצבני. מה אני אגיד לכם? לא שמים מסכות? תשים מסכה, אמרתי לך.
רגע, מה? נכון צריך לשים מסכות, זה ודאי אין חולק, אבל אין אנושיות? מה, אין דרך ארץ? יש! מה, אתה נכנס לחנות, מוכרים לחם, מה יותר מזה? מוכר! מה אתה, סיימת תואר במשפטים או בפקולטה שאתה צועק על אנשים? גם אם סיימת, מה אתה צועק על אנשים? אנשים נכנסים בלי מסכה, תצא לחוץ, תשים מסכה! רגע, מה, אין דרך ארץ? אין אנושיות? מה, נגמר כבר? הקורונה הרגה את הכל? איפה אנשים? איפה השכל של האנשים? אני מבין, אנשים מפחדים לדבר אחד ליד השני, או לוקחים מרחקים, תופסים כיסא אחר, מעליב, לא מעליב, מה נעשה? זה המציאות נגזרה עלינו. אבל יש גם דרך ארץ וצורה, יש גם להשפוך דם של בן אדם. אפשר לבקש בנועם, אפשר לבקש גם בצורה יפה. מי שיש לו מידות רעות, כותב הזוהר נשוא קוף למד א', לא ייכנס בו תורה. ולכן התורה לא אמרה לתקן את המידות, כי זה לפני שפותחים את הספר צריך לעשות. לפני פתחת את הספר, תתקן את המידות שלך. יוד של בראשית, יראת שמיים. אם יש לאדם יראת שמיים, התורה הזאת שווה. אין לו יראת שמיים, לא שווה כלום. כמה פעמים הזכרתי את הגמרא שבת למד א', שהעשיו היה גם יודע לעשר מלח ותבן, ואין מה עשרים את המלח ואת התבן, והגמרא מדברת שם על יראת שמיים, לא מדברת על עשיו, אבל מדברת על יראת שמיים, וגמרא אומרת, אם יראת השם יאוצרו, אין, אי, לא, לא, לא שווה תורה בלי יראת שמיים. ולכן, כותב מרן החידה עליו השלום בספר שלו, על השס. מראית עין, יש לו מראית עין ויש לו פתח עיניים. אז בפתח עיניים בדף ב' עמוד א' על מסכת ברכות, הוא כותב שם למה הגמרא פותחת את הגמרא, המשנה פותחת מתי קוראים את שמה בערבית. למה אמר מתי? אומר הרב חידה, קרי מתי, אם לא יהיה לך אימה ופחד מהבורא ברוך הוא, איזה תורה זאת? אתה צריך לפתוח כל תלמיד שאין שפתותיו נוטפות מור לפני רבו, ראויות להיחווה. שנאמר שפתותיו מור עובר. אתה צריך לפחד מהרבי שלך, לפחד מהחכמים, לפחד מהרבנים. זה לפחד לפתוח את הפה שלך בכלל עליהם. יש כאלה, אז מה, הוא לא פה? לא יודע, שיבוא לפה, גם אני אגיד לו את זה. אז פנים אחד כזה. איפה הפחד שלך? איפה יראת שמיים? אנשים, אני לא יודע איפה חיים, לא יודע איפה חיים. אחרי זה מחלות, בעיות, הפסדים, צרות עם הילדים, עם החינוך. אין סייעתא דשמיא לו בשום דבר שהוא עושה איפה שאתה שם חבורה ומקטריה. ולמה ככה? ולמה? אין יראת שמיים. עושים מה שרוצים. מעיזים ללכת להלשין על מניינים, ללכת להלשין על בתי כנסת, מלשינים על אנשים. מה זה הדבר הזה? למינימום למלשינים אל תהיה תקווה. זה אתה אומר, מה העונש הכי חמור שיכול להיות בתורה? מכל העונשים הכי קשים, יותר מכף הקלע, שלא יהיה תקווה לבן אדם הזה. שגם כף הקלע לא יושיע לו. גם כף הקלע עם הגלגולים לא יעזור לאחד כזה. למה? מקללים כל יום שלוש פעמים כל ישראל של המינים ולמלשינים, העונש הכי כבד, אל תהיה תקווה. שלא יהיה להם שום תקווה. אז מי צריך את זה? איפה הפחד והאימה? לכן אמר מרן החידה, מאימתי, קודם יהיה לך אימה, אחר כך תיכנס לגמרא, אחר כך תיכנס ללימוד. ותף של בראשית זה תפילה. אדם מתפלל להקדוש ברוך הוא שיושיע אותו, שיעזור לו, שיפתח לו הבנות. אדם שקורא עיתונים, זה נכנס לו ונהיה מסך. ראה הרבה סרטים לפני שהוא חזר בתשובה, או כל מיני שטויות, כל שכן אם עשה אבונות בפועל, נהיה מסך. ואז המסך הזה הוא נהיה חוצץ בין התורה לבין המוח שלו. אז הרבה פעמים הוא לומד, חושב על דברים אחרים, מתפלל, חושב על דברים אחרים, לומד, לא זוכר מה הוא לומד, בתוך הלימוד הראש שלו אף, לא מצליח להגיע לשום מדרגה בקדושה. כלום, הכל ריק. אתן לכם דוגמה למה שהדבר דומה. פעם אני חושב, אמרתי לכם את זה. הייתי ילד קטן, אז המורה הייתה, גננת, הייתה נותנת לנו דף נייר, והדף נייר הייתה נותנת לנו דבק. אז היה דבק אצבע כזה, אתם זוכרים? דבק אצבע. היינו מציירים שתי ילדים, שמש, עם הדבק. אבל לא רואים את הציור, כי זה רק דבק. אחר כך הולכים לארגז חול, פזרים חול, מנערים את החול ונהיה ציור. בדיוק אותו דבר זה התורה. אם יש יראת שמיים, אז ממילא נדבק התורה בך. אבל אם אין, כמה חול שתשים זה לא נדבק. זה לא נדבע, כל שכן, אם על הנייר יש נייר אחר, גם אם תשים, הכל נופל, כי אתה רוצה על הראש שלך ועל השכל שלך, לא נכנס כלום. למה? אדם רואה עיתונים, רואים טלוויזיה, רואים, אבל מה ראיתי?
מה ראיתי בסך הכל? מה ראית? מה עשית? כל הדברים האלה, כל הקשקושים, כל השיחות בטלות, כל החברים, הכל מפזר את הדעת. הכל מפזר את הדעת. אם אתה רוצה מדרגות בעבודת השם, תהיה מרוכז בעצמך, מרוכז בלימוד, מרוכז בדבקות בבורא. אז ככה, תורה נדבקת בך. נמצא המילה בראשית ראשי תיבות, ביטחון, רב, אמונה, שבירת המידות, יראת שמיים ותפילה. לכן יצא לנו בראשית. בן איש חי עליו השלום כותב, המילה הראשונה היא בית, האות הראשונה בית, והאות האחרונה בתורה למד, לעיני כל ישראל. תראה בית ולמד. בית ולמד אותיות לב. שף, תעשה מילוי. מילוי של בית כמה? בית, יוט, תף. מילוי של למד מה? למד מם? דלת. האותיות שבפנים הן אותיות תמיד. אומר, כמו הלב דופק תמיד, אתה צריך ללמוד תמיד. באהב אתה תשגה תמיד עדי העיר אבוך בכל עת, תאכל תורה, תשען תורה, תקום תורה, שכל המציאות שלך, כלום, יהיה לך רק תורה. פעם בא הנכד של הרב שח, ראה את הסבא שלו, אוכל לחם ריק. אכל לחם יבש, היה לחם שם, אכל את זה ולמד, רמב״ם. אז הנכד אמר לו, סבא, למה אתה אוכל לחם ריק? אתה אוכל לחם לבד? אני אשים לך איזה ממרח, משהו? אז צעק לו, אני לא אוכל לחם לבד, אני אוכל לחם עם רמב״ם. נראה לך שאני אוכל לבד? ככה הם חיו כפשוטו, כפשוטו. ככה חיו, ככה הגיעו למדרגות, ככה הגיעו לעבודת השם. אדם רוצה לראות יוטיובים, כל מיני שטויות וקשקושים, ואחרי זה להיות גדול בתורה. אחרי זה יענו לי לכל התפילות. אבל ראית שטויות, נו מה? מילא ראית רבנים, גם זה עוד יש מה לדבר, אבל ראית שטויות, ראית מליצנות. מרן החידה כותב, ליצנות אחת דוחה 100 תוכחות. שמעת עכשיו שיחה, שמעת עוד 100 שיחות מוסר כמוני. אחרי זה ראית ליצנות אחת ביוטיוב, כל 100 שיחות הלכו כפרש. בגלל שאני ליצנות, תדה משחי. עבודה זרה יוטט, הגמרא אומרת ליצנות מושכת. אתה רואה קשקושים, צחוקים, מושב לצים, זה מושך, זה מושך באוזן. גם לראות ערוץ הכנסת זה מושב לצים. גם לשמוע את הדיבורים המרעילים שלהם, לשמוע חדשות זה מושב לצים. תכף תשמע את דברי אלוקים חיים, ללחוץ, אתה יודע מה? יבואו לך בשמיים, במשפט, יש משפט, טררם, מיקונו איקונו. עכשיו יבואו, יגידו לך, מה אתה בדרכים שמעת גלגלץ? איזה גלגלץ? ללחוץ שבת גמרת? מוקצה מחמת מיוס, מוקצה מחמת חסרון כיס, מוקצה מחמת... למדת ללחוץ בורר, ללחוץ שוחט, ללחוץ שוחט, למדת... איפה מצאת הזמן שלא מן היום ולא מן הלילה ללמוד חוכמה יוונית? ככה אמר רבי ישמעאל לאחיין שלו בדף צדיק ט' במסכת מנחות. אתה יש לך זמן לשמוע חדשות? לא, רק נשמע את הכותרות. לא רק נקרא את... מאיפה? לא רק שזה נוסח חציצה בינך לבין הקדושה, זה גם מביא עליך חרון אף, מי צריך את זה? אתה כולך מלמעלה למטה, מרס ולקבור, כולך צריך להיות טבול בתורה. לכן התורה נמשלה למים. צריך טבילה בתוך המקווה, בתוך המים, כולך בתוך המים. אז אתה תראה ישועות. אתה תראה, הקדוש ברוך הוא עוזר לך, סוגר לך דברים, מחייך אליך, מחייך אליך. יש אנשים 70 שנה, 80 שנה חיים, ופעם אחד השם לא חייך אליהם. פעם אחד לא קיבלו נשיקה מהקדוש ברוך הוא. פעם אחד לא קיבלו חיבוק מהקדוש ברוך הוא. כי הם רחוקים ממנו מאוד. עליהם נאמר, אדם הוא בהמה תושיע השם. אדם אלו החכמים, בהמה אלו הטיפשים. שמתנהגים כמו בהמה. חושבים, נעשה גם עולם הזה, גם עולם הבא. איך עושים? לומדים תורה, זה הדבר העיקרי. אפשר להיגמל, איך להיגמל? אפשר להיגמל. אז בוא תעביר אותנו קורס גמילה. בירכתי? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. ועוד דבר, מסך ומסך. לכן...